סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בכל מהדורה אנו מסקרים את הנושאים שמתרחשים סביב העשייה של החברה האזרחית. הפעם אנו בודקים איך התקשורת המרכזית מסקרת אותם. במצעד זכויות האדם שהתקיים החודש, פנינו לנציגות הארגונים לשינוי חברתי ולנציגיהם, כדי שיספרו על העשייה שלהם ועל האופן שאותה עשייה קיבלה במה, או לא קיבלה, בתקשורת הנפוצה. על המצב הנוכחי של הזכות לתקשורת חופשית בסרטון הבא. שנה טובה. קיבלנו השנה מאבק ציבורי מאוד מאוד קשה נגד גירושה של הקהילה הדרום סודנית. השנה נאבקנו על זכות נשים מבוגרות שלא יודעות לקרוא ולכתוב. ניסינו לפעול מול הכנסת כדי להגביר את השיתוף של האזרחים במדיניות החברתית והכלכלית. בשנתיים האחרונות אנחנו מתרכזים בפעילות מול הורים של טרנסג'נדרים וטרנסג'נדריות. יש מאבק שאנחנו כרגע מאוד עסוקים בו, זה המאבק על הזכות להטיל חרם על דברים שנראים לך כדברים שחשוב להטיל עליהם חרם. בשנה האחרונה אנחנו פועלים על מנת שדוברי רוסית ייקחו חלק במאבקים חברתיים כגון המחאה החברתית שהייתה לפני שנה וחצי. בשנה האחרונה אנחנו מתמקדים בתוכניות שונות לשיבה בפועל של פליטים פלסטינים. המטרה שלנו בתור קבוצה היא להילחם ברשויות. להילחם איפה שאנשים נופלים. אנחנו נמצאים בשטח, אם זה בהפגנות, אם זה בפעילויות, פעילויות מסוימות לעזור למוחלשים ומוחלשות במדינת ישראל, שהם בעיקר מזרחים ומזרחיות. הפעילות העיקרית שלנו השנה הייתה העלאת מודעות דרך הפגנות על נגד תקיפה באיראן ובעד שיחות, הבאה של ניצולים מהירושימה לישראל, והתגובה של התקשורת הייתה מאוד מעניינת. שומעים מעיתונאים לפעמים שאם אין אלימות או שאין איזושהי התפרצות קשה שקורית, אז פשוט לא מתעניינים. התקשורת לא באמת מטפלת בנו, כי אנחנו לא באמת חשובים, בדיוק כמו כל שאר הדברים במדינת ישראל. כשמתייחסים לקונפליקט למשל עם עזה, אז מתייחסים רק לפצצות שנופלות בשני הצדדים, בעיקר בצד שלנו כמובן. אבל לסוגיית הפליטים הפלסטינים, שהיא בעצם הסוגיה הכי משמעותית והכי עמוקה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אין כמעט שום אזכור. אני חושבת שהתקשורת, המיינסטרים, הוא בעצם עסוק בלרוקן ולפצל בין אנשים. היא לא באמת בחיפוש אחרי מה קורה. מה המהות של התקריות שקורים בעולם. היה לזה ביטוי מאוד משמעותי כשמשה סילמן, שאנחנו טיפלנו בו תקופה ארוכה, באמת שניסינו גם להעלות את הסיפור שלו לתקשורת ולא הצלחנו, לאחר שהוא שרף את עצמו, פתאום בשבועיים שהוא היה, בשבוע שהוא מושפז ובשבוע אחרי, הייתה התעניינות מאוד גדולה. ואחרי שמשה נפטר ונקבר, אז ההתעניינות חלפה. כשרק הגענו לקריית מלאכי כערבים להפגין כנגד בעיות דיור וגזענות בדיור כלפי אתיופים, אז התקשורת ססה להכניס אותנו לדף לעמוד הראשון של הארץ, אבל כשמפגינים באל-עראקיב ובמקומות אחרים, לא ממש התקשורת מגיעה לסקר את זה. לפעילות החברתית היומיומית, הפעילות האנושית, טיפול בילדים שנזרקים מן הבית, אין כמעט שום התייחסות. הציבור מקבל מידע על אינטריגות ועל אנשים ועל תדמיות, ועיתונאים לא דורשים מהמפלגות ומהמועמדים ומראש הממשלה להגיד לאנשים על מה הם מצביעים. מאחר ולא מסקרים אותנו הרבה בתקשורת, אז פתחנו עיתון משלנו שיסקר את הפעילות שלנו ואנשים יקראו עליו. הארגונים קטנים ועניים כמונו לא יכולים לעשות את כל העבודה התקשורתית ולא יכולים לעשות את כל העבודה התחקירית. הדבר הזה הוא עבודה של העיתונים ושל הטלוויזיה ושל הכתבים, ולמרבה הצער הם לא מרימים את הכפפה כמו שהיינו רוצים. הפעילים החברתיים ואנחנו בין היתר מוגדרים על פי רוב כאנרכיסטים שרק רוצים להפיל את השלטון ללא איזושהי אידיאולוגיה או ללא איזושהי מטרה נוספת או מטרה יותר רחבה מזאת. במישור המדיני אנחנו מנסים לעורר שיח שהוא יותר נחשב שיח שמאלני, וגם שם אנחנו לא זוכים לחיבה יתרה מהתקשורת הרוסית. להגיד את האמת, אחרי 20, כמעט 25 שנה,
גם אנחנו התעייפנו, גם אנחנו קבוצות יותר קטנות. זה קשה להמשיך להתמיד כל כך הרבה שנים, אבל התקשורת לא שמה לנו בכלל.